ויש בהשוואת הצורה האמורה בחינת מוחה ובחינת ליבה. ועניין העסק בתורה ומצוות על מנת להשפיע נחת רוח ליוצרו, הוא השוואת הצורה מבחינת מוחה. דייק יפה, עניין העסק בתורה ומצוות על מנת להשפיע נחת רוח ליוצרו, הוא בחינת מוחה. לא על מנת להשפיע נחת רוח לעצמו. זה עדיין לא מוחה. אבל זה בהחלט שלב מעבר. זה הכנה. אבל את התיקון הרוחני, את התיאור, זה מתחיל, תיאור הרצון לקבל, מתחיל רק שיש כוונה בעל מנת להשפיע נחת רוח לעצור. רק זה יכול לתאר את הרצון לקבל, ולא שום דבר אחר בעולם. אבל אנחנו עובדים בשלבים, אנחנו לא שמה. מתוך שלא לשמה יבוא לשמה. אז אנחנו מתאמנים. כמו בצבא, אתה מתאמן, יורה על בובה, אתה הרבה מתורג מישהו. אתה מתאמן, טוב, טוב. ברגע שתתאמן טוב, ייתנו לך גם את ה... על באמת. לכן אומר. ועניין העסק בתורה המצוות על מנת להשפיע נחת רוח ליוצרו, הוא השוואת הצורה מבחינת מוחה. כי כמו שהשם יתברך אינו חושב בעצמו אם הוא נמצא, או אם הוא משגיח על בריאותיו וכדומה מהספקות, אף הרוצה לזכות להשוואת הצורה, אסור לו לחשוב דברים האלו שברור לו שהשם יתברך אינו חושב בהם, כי אין לך שינוי צורה גדול מזה. ולפיכך, מי שחושב בדברים אלו נמצא בוודאי בפירודה ממנו יתברך, ולא יבוא לידי השוואת הצורה לעולם. דיינו כל עוד הוא בעלם. וזה מה שאמרו חז"ל, כל מעשיך יהיו לשם שמיים. כלומר, דבקות בשמיים, שלא תעשה שום דבר שאינו מביא למטרה זו של הדבקות. דיינו, שכל מעשיך יהיו להשפיע ולהועיל לזולתך. שאז תבוא להשוואת הצורה עם השמיים, שזה הצורה של השמיים, השפעה. מה הוא יתברך כל מעשיו להשפיע ולהועיל לזולתו? אף אתה כל מעשיך היו רק להשפיע ולהועיל לזולתך. שזוהי הדבקות השלמה. למה? כי אז יש השוואת צורה מלאה. סליחה, השוואת צורה מלאה בין האור לכלי. מה הכלי, מה האור, כל כוונתו אך ורק להשפיע. אף הכלי, כל כוונתו אך ורק להשפיע. ויש ביניהם השוואת צורה, ומתקיימים שני התנאים. יש גם השלמה, למה? כי הוא רצון לקבל, זה לא משתנה. הוא רוצה לקבל, הוא רוצה להיות מאושר, וזה פנטסטי. התנאי הבית, הוא רוצה להיות מאושר כדי ליהנות את הנותן. כמו ילד שאוכל כדי לשמח את אמא שלו. דוגמה אולי פחות, אבל יש כאלה ילדים, תתפלו. אבל כמו בעל שאוכל כדי להתחבר עם אשתו דרך הארוחה, לא בשביל הבטן שלו. הסעודה זה אמצעי לייצר קשר. אותו דבר צריך להיות עם הבורא. ההטבה היא אמצעי לייצר קשר. אמרנו דבר יפה, כמו שהשם יתברך אינו חושב בעצמו אם הוא נמצא, או אם הוא משגיח על בריאותיו וכדומה מהספקות, דיינו, הקדוש ברוך הוא לא חושב מה יצא לי מזה, או האם אני קיים, האם אני אקבל לעצמי, לא אקבל לעצמי, האם... אלה מחשבות כאלה. אז גם מי שרוצה להידבק בו, במוחה, צריך שלא מחשבות דומות. מה המחשבות הדומות? גם אני רוצה להשפיע, איך אני יכול לתת יותר הכלל, איך אני יכול לעשות את הצד השני יותר מאושר. זה קצת מבלבל, כי כל הטבע שלנו לקבל לעצמנו, צריך לעשות פה מעין איזה שינוי רציני במחשבה. הרי לא המחשבה, המחשבה זה משל, אבל זאת אומרת, כל התפיסה שלנו צריכה להשתנות. זה לא מחשבה טכנית. מחשבה טכנית זה אמצעי, אבל מחשבה הכוונה צורת ההיגיון. להפוך את צורת ההיגיון לצורה של השפעה. זה לא פשוט, אבל זה אפשרי. מתחילים בקטן. אז לכאורה... אוקיי, נקרא עוד טיפה, כדי לא לסיים באמצע הרעיון, ונסכם. ואין להקשות על זה, איך אפשר שאדם יעשה כל מעשיו לטובת זולת. הרי הוא צריך בהכרח לעבוד לקיום עצמו ולקיום משפחתו. צריך ללכת לעבודה, צריך לאכול, מה אני אשפיע את הכל הכלל, מה אני
מה יהיה איתי? כאילו מה, אפשר לנהל משפחה ככה, אפשר לנהל חיים, לא מתאים. אומר, התשובה היא, כי אותם המעשים שעושה מטעם ההכרח, דהיינו כדי לקבל המעט הנחוץ לקיומו, הנה הכרח לא יגונה ולא ישובח. ואין זה נחשב כלל שעושה משהו לעצמו. דהיינו, אל תתעסק בזה, תעשה מה שאתה צריך. אבל מעבר לזה, תשפיע, תפעל למען הכלל, תפעל למען עם ישראל, למען אהבה בעולם, למען אמת. בסדר, אתה רוצה לאכול, תאכל, אמרנו לך על תאכל, לבריאות. אבל מעבר לזה, תפעל למען הכלל. אתה לא צריך עכשיו שאתה אוכל את ה... שאתה שותה את המים, לחיים, לחבל מנת להשפיע. לא, בסדר, לא, לא אמרנו לך אל תשתה מים, אם אתה לא מכוון בענת להשפיע, לא. אבל כן תתחיל לפעול בחסד לבריאות, תעשה דברים טובים, תפעל איפה שאתה כן יכול. ההכרח לא יגונה, גם לא ישובח, אבל לא יגונה. שואל שאלה, ואין להקשות על זה, איך אפשר שאדם יעשה כל מעשיו לטובת זולתו? הרי הוא צריך בהכרח לעבוד לקיום עצמו ולקיום משפחתו. התשובה היא, קראנו את זה, אז עוד פעם, כי אותם המעשים שעושה מטעם ההכרח, דהיינו, כדי לקבל המעט הנחוץ לקיומו, הנה הכרח לא יגונה ולא ישובח, ואין זה נחשב כלל שעושה משהו לעצמו. אנחנו נסיים פה, שזה לא יארוך מדי, אבל ההמשך מדהים. אני אקרא שורה אחת מההמשך, שנתאם עם מה שיהיה לנו לפעם הבאה, ונסכם. והנה, כל היורד לעומקם של הדברים, בוודאי יתפלא איך אפשר לאדם שיבוא להשוות הצורה הגמורה, שכל מעשיו יהיו להשפיע לזולתו, בשעה שכל הוויותו של האדם אינה אלא לקבל לעצמו. ומצד טבע בריאתו אינו מסוגל אפילו לעשות משהו קטן לטובת זולתו. אלא בשעה שמשפיע לזולתו, איך אומר הרב, זולת זה מלשון זול, שהדבר זול בעיניו. הוא מוכרח לצפות שבסופו ישיג על זה, על ידי זה איזה תמורה משתלמת יפה. ואם אפילו מסופק בתמורה, כבר ימנע את עצמו מלעשות את המעשה. ואיך אפשר שכל מעשיו יהיו רק להשפיע לאחרים ולא כלום לצרכי עצמו.